אוקיי, אז אנחנו בסרטון החמישי של סידות התקשורת, ואני ממשיך מהנקודה שהפסקתי. ה-RPTIS, אני הכחול רוצה לדבר עם המחשב האדום הזה, ואז אני שולח את הבקשה שלי ל... אני שולח אותה ל... למעשה לגטווי, לראוטר פה, ואני אומר, תמצא לי בבקשה, אוקיי? תמצא לי בבקשה, אני למעשה, סליחה, אני לא שולח... עוד פעם, סליחה, אני מתקן את הטעות. הארפ למעשה, אוקיי, מה שהוא עושה, זה לא שהוא מתייאש. אוקיי, הוא כמובן יכול לא למצוא, אבל זה לא תהליך נפרד. ברגע שהארפ שלח לברודקאסט דומיין, גם הראוטר למעשה קיבל את הבקשה, כי הוא נמצא, הוא גם כחול. הראוטר לצורך העניין הוא גם כחול וגם אדום, אוקיי? אבל הוא גם קיבל את הבקשה של הכחול, כי הוא גם כחול. זאת אומרת, הרגל הזאת פה בראוטר היא גם כחולה, לא טוב, בוא נעשה סימון, אני גם כחול וגם אדום, אני יכול לקבל בקשות גם ממחשבים שהם כחולים וגם מחשבים שאדומים, אז אני קיבלתי את הבקשה של הארפ, אני גם ראיתי אותה, אבל מה שונה פה? כשמחשב מדבר עם מחשב, הוא נותן לי את ה-MAC address שלו, פה הראוטר למעשה, הוא יש לו MAC address משלו גם כן, ויש לו IP, אוקיי, ה-IP של ה... בוא נגיד ה-IP של הכחול פה אמרנו, זה 2254, נכון? לראוטר יש גם כתובת, בוא נרשום את הכתובת הכחולה שלו, את הכחולה, זה 192.168.2254, ויש לו גם MAC address שלו, שבוא נגיד לצורך העניין, אם אמרנו יצרן זה אינטל נגיד GG, אמרנו השלישייה השמאלית היא תמיד אותו דבר, נניח שכל הכרטיסים קניתי שם אינטל ורק השלישייה הימנית היא שונה, אז פה נעשה פה DD, שימו לב שפה זה BB, פה זה CC ופה זה DD, רק השלישייה הימנית צריכה להיות שונה, אוקיי? ולמעשה, אז יש לו פה הרגל הזאת, למעשה, הכבל הזה שמחובר הוא גם כחול וגם אדום. עכשיו בואו נציין את הכתובת האדומה, כי אמרנו שזה גם אדום וגם כחול. אז האדום זה 192.168.1.254, וה-MAC address שלו נרשום באדום, גם אינטל, נגיד כרטיס של אינטל, FG, GG, DD, AA, BB, והוא EE, נגיד, שונה. אז אנחנו ממשיכים את הדוגמה. ה-ARP למעשה, שלח את הבקשה, בגלל שהראוטר הוא גם כחול, הרי הבקשה יצאה מכחול, אז הוא רואה את הבקשה, הוא אותו וילן, הוא גם בווילן 10, אוקיי, הוא גם בווילן 20, כי הוא גם כחול וגם אדום, אבל הוא קיבל את הארפ, את הבקשה, ואז למעשה הוא אומר, נכון, אני, כי המחשב פה, את מי הוא חיפש? מי המחשב, למעשה, ה-MAC address של ה-Destination? אוקיי, הוא חיפש MAC address destination, הארפ מחפש MAC address destination, שה-IP של ה-destination הוא 192.168.1.1, ושלח את בקשת הארפ, הרי זה כל המטרה של הארפ, אוקיי? למצוא את ה-destination MAC address כדי שאני יכול לשלוח את הבקשה לאותו מחשב, ואז הראוטר למעשה, כיוון שהוא באותו וילן, אותו ברודקאסט דומיין, ראה את הבקשה הזאת, אומר, תשמע, אני לא 1-1, אני לא 1-1, אני 1-254, אבל בגלל שאני מיוחד ואני עושה טובות, זה תהליך שנקרא בראוטר, אני ארשום את זה בשחור, שלא יחשבו שיש פה איזה צד, נקרא פרוקסי ARP, בשחור אמרתי, פרוקסי ARP, שזה אומר, אני עוזר למצוא, אני עוזר לארפ, אז הראוטר הזה הוא מיוחד, הוא עוזר, ואז הוא אומר, אוקיי, סבבה, תשמע, אני עוזר לך. איך אני עוזר לך? אני מחובר, אני יכול לראות גם את האדום וגם את הכחול, זאת אומרת שאני אקח את הבקשת ARP שלך, וישלח אותה בחזרה פה על הכבל, ויגרום דרך הווילן 20 לברודקאסט דומיין של האדום, זאת אומרת שכרגע גם האדום יראו את הבקשה שלך. וברגע שאני שולח את הבקשה, עכשיו המחשב האדום כן יראה את הבקשה, יראה, תשמע,
בבקשה של ארפי, עדיין הבקשה המקורית, הוא עדיין מחפש את ה-Destination MAC address של ה-IP הזה, 192.168.1.1, ואז הוא יגיד לו, תשמע, זה אני. כמו בתהליך שדיברנו בתחילת הקורס, בתחילת השיעור הראשון, השני, ששני מחשבים יכולים לדבר בעצמם דרך אותו סוויץ', אז למעשה המחשב הזה, הוא לא יודע שהבקשה הגיעה דרך ראוטר. הוא פשוט עונה, הוא אומר, אני 192.168.1.1, קח בבקשה את ה-MAC address שלי, את הכתובת פיזית שלי, ושולח אותו בחזרה. ואז התהליך בחזרה הולך, אוקיי, ואז הוא שולח את זה כמובן בחזרה לדרך הראוטר, הראוטר מחזיר את זה למעשה למחשב המקור, למחשב ששלח את הבקשה. ואז שני המחשבים יודעים שהם צריכים לתקשר אחד עם השני למעשה דרך הראוטר. אז זה הסיפור למעשה. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. אוקיי, אז פה עכשיו אנחנו, זה הנקודה הזאת, ניתוב בין ראוטרס, בתוך ראוטרס, זאת אומרת ניתוב בכלל, נעשה תמיד לפי Destination IP. אוקיי, אז בואו נחזור לשקף ונדגיש שוב את הנקודה הזאת. עכשיו, כשהראוטר פה, דרך אגב, יכול להיות שיש לי פה, בואו נציין עוד רשת, נניח שיש לי פה גם ירוק. הראוטר גם יש לו פורט של ירוק, רשת ירוקה. אוקיי, לא ככה, נרשום ירוק, והירוק, בוא נניח לצורך העניין, יש לו בטבלה שלו בבטן עוד מספר 192.168.3.0, וזה ירוק, אני ארשום פה ירוק. עכשיו, איך הראוטר ידע לשלוח את הבקשה של הכחול, שהוא קיבל את הארפ, לשלוח אותה בחזרה לאדום, לרשת של האדום? למה לא לשלוח את זה לירוק? הירוק יכול להיות שזה וילן 30, יכול להיות לי פה עוד רשתות, עוד הרבה רשתות, יכול להיות לי צבע אפור, יכול להיות לי ורוד. איך הוא ידע דווקא לשלוח את זה לאדום? אז הוא ידע לפי מה שנקרא Destination IP. הראוטר יודע למי לנתב, למי דרך איזה צבע לשלוח את הבקשה שלי, דרך לפי הכתובת מקור יעד. והכתובת מקור יעד, כשהבקשה של הכחול הגיעה פה לראוטר, כשהוא ביקש למצוא את האדום, אז למעשה הכתובת של היעד הייתה 192.168.1.1, שאמרנו שהרשת שלה, סליחה, זה רשת 192.168.1.0. והראוטר הלך, בדק בטבלה שלו וראה ש-192.168.1.0 זה אדום, ולכן הוא ניתב את הבקשה לאדום ולא לירוק. יכול להיות לי פה עוד מחשבים שהם מחוברים לירוק, לווילן 30. אז זה עונה לסעיף הזה, לחלק הזה. בואו נמשיך שנייה בשקף. אוקיי, וכל ראוטר משתמש בטבלה ושולח להכי מתאים, מבצע פעולת אנד בין כתובת רשת לסאבנט מאסק. טוב, אז זה קצת יותר מידע למעשה שככה הוא מוצא את הרשת, אבל אנחנו נשאיר את זה לסרטון הבא, כי זה קצת נושא שצריך להסביר, ראוט נטוורק וסאבנט מאסק וכל הנושא הזה.